שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הקודם ראינו תנאי היככי ומספיק להקטנת קבוצה פורסת למרחב וקטורי נתון. עכשיו נראה דוגמאות איך משתמשים במשפט להקטין קבוצה פורסת. בואו נצא לדרך. תחילה ניזכר בדברים שראינו עד עכשיו. מרחב נוצר סופית אם הוא נפרס על ידי קבוצה סופית. בהינתן מרחב וקטורי v הנוצר סופית, נרצה למצוא קבוצה פורסת. כמובן שלא נסתפק בסתם למצוא קבוצה פורסת, נשאף למצוא קבוצה פורסת קטנה ביותר, מינימלית. אחרי שמוצאים קבוצה פורסת למרחב וקטורי, איך אנחנו מנסים להקטין אותה? באמצעות המשפט הבא. אם v מרחב וקטורי מעל f, v1, vk, w וקטורים ב-v, הספן של v1, vk עם w שווה לספן של v1, vk בלי w, אם ורק אם. W הוא צירוף לינארי של V1 עד VK. אז בואו נתחיל מדוגמה. הנה יש לנו פה קבוצה, יש בה חמישה וקטורים, והיא פורסת את R3. איך אני יודעת שהיא פורסת את R3? הנה תסתכלו. אני לוקחת איזשהו וקטור ABC כללי ב-R3, ואני כותבת אותו. A פעמים הראשון, ועוד B פעמים השני, ועוד C פעמים השלישי, ועוד 0 הרביעי, ועוד 0 החמישי. הצלחתי. הצלחתי לכתוב כל וקטור, הקבוצה פורסת. עכשיו נשאלת השאלה, האם נתן להקטין את הקבוצה? והתשובה היא, בוודאות שכן. למה? הנה, אני אקח את 1, 2, 3, שהוא איזשהו וקטור בקבוצה, ואני אכתוב אותו כצירוף לינארי של אלה שנותרו בקבוצה. 1 כפול הראשון, 2 כפול השני, 3 כפול השלישי, ועוד 0 כפול הרביעי. אהה. הצלחתי לכתוב אותו כצירוף לינארי של הוקטורים האחרים בקבוצה, מה זה אומר? שהוקטור הזה, ניתן להשמיט אותו מהקבוצה מבלי לשנות את המרחב הנפרס. כלומר, הספן של כל חמש הוקטורים האלה שווה לספן ללא הוקטור 1, 2, 3. מחקנו אותו והספן לא משתנה. האם אפשר להקטין עוד את הקבוצה הזו? שימו לב, עכשיו כבר יש לי רק ארבעה. אולי אפשר עוד להקטין אותה? והתשובה היא, כמובן שכן. למה? כי 2, 7, מינוס 5, יהיה שווה לשתיים כפול הראשון, ועוד 7 כפול השני, ועוד מינוס 5 כפול השלישי. והנה הוא צירוף לינארי של אלה שנותרו בקבוצה. ולכן, גם הפעם, הספן של כל הארבעה, שווה לספן של רק השלושה, הקטנתי. אה, אי אפשר להקטין עוד, למה? כי אני צריכה עכשיו לנסות לכתוב את 1, 0, 0 באמצעות 0, 1, 0, 0, 0, 1, אני לא יכולה לעשות את זה. אולי אני יכולה את 0, 1, 0 באמצעות שני האחרים, גם את זה לא, וגם את השלישי לא. ולכן, אין מישהו שהוא צירוף לינארי של האחרים, לא ניתן להקטין עוד את הקבוצה. ולכן, אני מקבלת שקבוצה פורסת מינימלית ל-R3 היא למשל, שימו לב, למה כתוב פה למשל? כי כבר ראינו שלמחה וקטורי יש הרבה מאוד קבוצות פורסות. זו אחת שאני מצאתי במקרה הזה. הנה, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. זו קבוצה פורסת מינימלית. קטנה ביותר עבור r3. לכן r3 הוא הספן של הקבוצה הזו, של 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1. ושימו לב, זאת קבוצה, אבל זה מרחב. קבוצה ומרחב. רק הוקטורים זו קבוצה, כשלוקחים ספן מקבלים את המרחב כולו. הנה עוד דוגמה, נתון תת המרחב הבא של R3, W זה הספן של 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. אנחנו רוצים קבוצה פורסת מינימלית, האם אפשר להקטיב? ואם כן בואו נקטיב, ואם לא, עלינו להגיע למסקנה שזו קבוצה פורסת מינימלית. טוב, בשביל להקטין את הקבוצה, אנחנו צריכים לאתר וקטור שהוא צירוף לינארי של האחרים בקבוצה. למשל, אפשר לשים לב שאת 7, 8, 9 אפשר לקבל כפעמיים 4, 5, 6, פחות 1, 2, 3. מינוס 1 ועוד 8 זה 7, מינוס 2 ועוד 10 זה 8, מינוס שלוש ועוד שתים עשרה זה תשע. הצלחנו לכתוב את שבע שמונה תשע כצירוף לינארי של השניים הנותרים בקבוצה. ולכן, w שהוא הספן של השלושה האלה, יהיה שווה גם לספן של השניים, ללא שבע שמונה תשע. רגע, אם כך, 1, 2, 3, פשוט תעבירו את 1, 2, 3 לצד שמאל, את 7, 8, 9 לצד ימין, ונקבל ש-1, 2, 3 הוא מינוס 7, 8, 9, ועוד פעמיים, 4, 5, 6. אתה שואל אם אפשר לזרוק גם אותו? נכון, הוא גם צרוף לינארי של האחרים, בואו נזרוק גם אותו. והתשובה היא שלא. בכל שלב מותר להשמיט רק וקטור אחד. שימו לב, עם W, בלי W. רק אחד בכל שלב. אבל מה שכן אפשר לעשות זה לקחת את הספן המקורי, את w, שזה הספן של השלושה, ובמקום להשמיט את 7, 8, 9, שהוא צירוף לינארי של האחרים, אני אוכל להשמיט דווקא את 1, 2, 3, שגם הוא צירוף לינארי של השניים הנותרים. וקיבלנו עכשיו שתי קבוצות פורסות שונות לאותו W. אני בטוחה שאתם תשתכנעו שגם את 456 אפשר לבודד ולקבל באמצעות 789 ו-123, ולכן נוכל לקבל ש-W גם שווה לספן של השניים הנותרים ללא 456. למעשה, אם תשימו לב, קבוצה יותר קטנה לא נוכל לקבל. מצאנו שלושה פתרונות שונים לבעיה. אפשר להישאר עם 1, 2, 3, 4, 5, 6, אפשר להישאר עם 4, 5, 6, 7, 8, 9, ואפשר להישאר עם 1, 2, 3, 7, 8, 9. בכל המקרים האלה קיבלנו קבוצות פורסות שונות עם שני וקטורים. האם זה במקרה שיש את אותה כמות וקטורים בכל הקבוצות הקטנות האלה, הקטנות ביותר? מה אתם חושבים? כנראה שאין מקריות בדברים האלה, אבל על זה אנחנו נדבר בהמשך. עכשיו בואו נמשיך את התרגילים שלנו. הנה עוד דוגמה, נתון תת המרחב הבא של r2x. w שווה ל a ועוד b ועוד שני c ועוד מינוס b מינוס cx ועוד a ועוד שני b ועוד שלוש cx בריבוע, כאשר כמובן a, b וc שייכים ל-a. מה אנחנו רוצים לעשות? למצוא קבוצה פורסת מינימלית, קטנה ביותר. עבור המרחב W שלנו. אז דבר ראשון, אנחנו צריכים למצוא קבוצה פורסת, שיהיה לנו ממה להתחיל, שיהיה לנו קבוצה פורסת, ששם נחפש צירופים לינאריים בשביל לאקטין. איך מוצאים קבוצה פורסת? כמובן, על ידי הוצאת סקלארים. לכן, נוציא סקלארים, הנה האיבר הכללי שלנו, נוציא את a, b ו-c, נקבל a כפול 1 ועוד x בריבוע, ועוד b כפול 1 מינוס x ועוד 2x בריבוע, ועוד c כפול 2 מינוס x ועוד 3x בריבוע. אז קבוצה פורסת ל-w היא שלושת הוקטורים האלה. האם אפשר להקטין? אנחנו צריכים להתחיל להסתכל על הוקטורים בקבוצה ולאתר מישהו צירוף לינארי של האחרים. ושוב, גם הפעם לא כל כך קשה להשתכנע ש-2 מינוס X ועוד 3X בריבוע זה בדיוק אחד ועוד X בריבוע, הראשון, ועוד 1 מינוס X ועוד שני x בריבוע ועוד השני, הראשון ועוד השני נותנים את השלישי. ולכן אפשר להשמיט את השלישי ולקבל קבוצה פורסת קטנה יותר, אחד ועוד X בריבוע, 1 מינוס X ועוד 2X בריבוע. האם את הקבוצה הזו אפשר להקטין? כמובן שלא, אין לי שום דרך לקבל את הראשון באמצעות השני, או להפך. ולכן, זו קבוצה פורסת קטנה ביותר. לא ניתן להקטין יותר. טוב, אז לפי הדוגמאות, עושה רושם שאנחנו כבר מסודרים. מה זה אומר שאנחנו מסודרים? אם נצליח למצוא קבוצה פורסת למרחב וקטורי, ובדרך כלל אנחנו עם איבר כללי מוצאים סקלרים ומוצאים קבוצה פורסת, כל שעלינו לעשות הוא לזהות וקטור שהוא צירוף לינארי של האחרים ולהשמיט אותו. וכך אנחנו ממשיכים לאתר, להשמיט, לאתר ולהשמיט עד שמקבלים את הקבוצה הקטנה ביותר. אוקיי, אם כך, בהינתן שהקבוצה הבאה פורסת את מרחב המטריצות הסימטריות מסדר 2 על 2, בואו ננסה למצוא קבוצה פורסת קטנה ביותר. אז בואו נראה מהי הקבוצה הנתונה, ואנחנו יודעים שהיא פורסת. מישהו כבר בדק את זה עבורנו. הנה S. כן, זה באמת לא נגמר. וואו. מאיפה מתחילים? זו שאלה מצוינת. אפילו אני לא יודעת מאיפה להתחיל לחפש מישהו צירוף לינארי של האחרים, ותראו כמה זה אחרים. יש פה המון המון וקטורים בקבוצה. אם כך חברים, אין מנוס. אנחנו חייבים למצוא פטנט אחר, שיעזור לנו להקטין קבוצה פורסת בדרך הרבה יותר יעילה. ואת זה אנחנו נעשה בשיעורים הבאים. תודה רבה לכם.